אבי וארז, אתם מתרגשים? מאוד. יופי! אז בואו נצא לדרך. שם ליד העץ התמנו בקבוק מים מינרלים של חברה ידועה. המוצא את הבקבוק, זוכה! אחת, שתיים, שלוש, צא! ו... יופי! לרוץ! איזה קטעים, איך אומרים? קטעים, בידור ממש! אתם עשר, אתם לא עשר, אתם 11, ואתם זוכים בבקבוק שלם של מי פנחס. יש! Yes.